שלום לכולם וחג שמח. היום אני אקרא את הכתובים בברית החדשה באיגרת שאול אל הגלטים. כתוב באיגרת שאול אל הגלטים, זה איגרת ששאול כתב אותו. שאול היה יהודי משבט בנימין, השם שלו גם הוא פולוס. אז הרבה אנשים מאמינים נוהגים לקרוא לו פולוס, גם כי בתרגומים אחרים השם שלו פולוס מופיע למשל באנגלית מופיע השם שלו בתור פול, אז אני נותן לו לקרוא לו גם פולוס. טוב, אז אני אתחיל. כתוב מאת שאול, שליח, מאת שאול, בוא נגיד מאת פולוס, שליח שאינו מטעם בני אדם, אף לא נתמנה על ידי אדם. שליח שאינו מטעם בני אדם, אף לא נתמדה על ידי אדם, שהוא לא נבחר על ידי אדם, אלא מי שבחר אותו זה ישוע, אלא על ידי ישוע המשיח ואלוהים האב, שהקים אותו מן המתים, ומאת כל האחים אשר איתי אל קהילות גלטיה. חסד ושלום לכם מאת אלוהים אבינו ומאת אדוננו ישוע המשיח, שנתן את עצמו על חטאינו כדי לחלץ אותנו מן העולם הרע הזה, כרצון אלוהים אבינו. הוא אומר פה שהעולם הזה הוא רע מאוד, בגלל שאנשים עושים רוע, חוטאים לאלוהים, וגם כי מי ששולט בעולם הזה זה השטן באופן זמני, והוא גורם שיהיה הרבה רוע בעולם הזה. כתוב לאלוהים הכבוד לעולמי עולמים, אמן. מתפלא אני שכל כך מהר אתם שרים ממי שקרא אתכם בחסד המשיח ועוברים אל בשורה אחרת. פולוס אומר לקהילות גלטיה שהוא ממש מתפלא שהם עברו לבשורה אחרת. הרי הם קיבלו בשורה שהאדם נצדק על ידי אמונה ולא על ידי קיום מצוות התורה. אז זה היה הבשורה שפולוס היה מבשר. וכתוב בפסוק 7, ואין אחרת אלא שיש כמה אנשים המבלבלים אתכם וחפצים לעוות את בשורת המשיח. היו אנשים שנכנסו לתוך קהילה של ישוע וניסו לעוות את בשורת המשיח. הם היו אומרים שכדי שהם יהיו צדיקים הם צריכים לשמור את התורה, הם צריכים אפילו לעשות ברית מילה, אבל זה לא הבשורה שפולוס דיבר. הבשורה שפולוס דיבר זה שאנחנו נצדקים על ידי אמונה בישוע, אם אנחנו מאמינים בו, וגם שאנחנו לא תחת התורה אלא תחת החסד, הרחמים של אלוהים. אנחנו בתקופה של רחמים. בפסוק 8, אך אם מישהו, אפילו אנחנו או מלאך מן השמיים, יבשר לכם בשורה שונה מזו שבישרנו לכם, חרם יהיה. אני חוזר ואומר מה שאמרנו קודם לכן, אם מישהו ישמיע לכם בשורה שונה מזו שקיבלתם, חרם יהיה. זאת אומרת, מי שיבשר בשורה שצריך לשמור תורה כדי שנהיה צדיקים,
אז יבוא עליו עונש. זה מה שפולס אומר, חרם יהיה. פסוק 10, האם אל בני אדם אני מתרצה כעת, או אל אלוהים? האם משתדל אני למצוא חן בני אדם? אילו עדיין השתדלתי למצוא חן בעיני בני אדם, לא הייתי עבד המשיח ישוע. בוא נגיד עבד המשיח זה ישוע. אז נגיד פולס אומר שהוא נותן לגלטים בשורה שהם צריכים לשמור אותה, ופתאום הוא שומע שיש כמה אנשים שבאים אליהם ורוצים לבלבל אותם, כנראה להגיד להם שהם צריכים לשמור את התורה, את תורת משה, ולעשות כנראה גם ברית מילה, אבל פולס אמר שאנחנו כבר לא תחת התורה אלא תחת החסד. אז הוא באמת רוצה להעביר פה לקהילות גלטיה שאנחנו צריכים, שהצדקה שלנו נובע רק מהאמונה בישוע. אז לא מזה שאנחנו מקיימים תורה או משהו כזה, אלא רק על ידי אמונה.